בוקר טוב לכולם, אני פחות טובה מאחורי פודיום. אני אקח, בוקר טוב, אני שיילי, אני מנהלת את ישראל דיגיטלית. חשבתי שאני אנצל את הבמה הזאת, יש לי 10 דקות רבע שעה, כדי לספר לכם מה אנחנו עושים. הרצאה פרקטית, לא תיאורטית, מה עושים, מה מתכננים, מה יקרה ב-2019, ואיך אתם, אנשי השלטון המקומי, בין אם אתם ברשויות או בספקים או שותפים, יכולים להצטרף למהפכה שאנחנו מובילים. זאת המטרה, מקווה ש... ניישם אותה ב10 דקות. טוב, אז יש לנו 3 מטרות. ישראל דיגיטלית בעצם הוקמה לפני כ4 שנים, מתוך המטרה להפוך את ישראל לדיגיטלית. חינוך דיגיטלי, בריאות דיגיטלית, רווחה דיגיטלית. באיזשהו שלב די מהר הבנו שאם אנחנו לא נתעסק גם עם השלטון המקומי, אז פשוט ישראל לא תהיה דיגיטלית, כי כמו שכולנו יודעים, האזרחים פוגשים בעיקר את השלטון המקומי. ולכן, במקביל לכל שאר הפעילות שאנחנו עושים, גיבשנו אסטרטגיה מובחנת לשלטון המקומי. יש לנו 3 מטרות, כמו שאתם רואים, גם שיפור השירות לתושבים וצמצום וחיזוק הפריפריה, גם שיפור האפקטיביות והיעילות, וכמובן גם פיתוח מנועי צמיחה. תחום הערים החכמות יכול גם להפוך למנוע צמיחה לאומי למשק, ומושקעים לא מעט משאבים בזה, תכף נדבר על זה. אז בהחלטת ממשלה ביוני 17 גם קיבלנו את האחריות להוביל את המהלך הזה, ביחד עם שותפים רבים נוספים, כמו משרד הפנים ומשרדים אחרים שאנחנו עובדים איתם ביחד בצמוד, ואנחנו ממש גאים על המשימה הזאת, ולקחנו אותה ברצינות תהומית, כמו שאתם תכף תראו. כולם, עיר חכמה זה באז, כל אחד חושב שעיר חכמה זה משהו אחר, וכולם רוצים לעשות ערים חכמות, אבל אף אחד לא יודע בדיוק מה זה, וכל אחד הגדרה אחרת, וגם לא ברור לאן הולכים. אז אנחנו ניסינו לגבש לעצמנו מה אנחנו תופסים כעיר חכמה, או רשות חכמה. ובשם אנחנו מנסים להתמקד, כי אפשר לעשות המון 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 דברים, כמעט כל דבר שהרשות נוגעת בו יכול להפוך אותה לחכמה או לא. וחשבנו איפה הערך המוסף שלנו כממשלה, שמסייעת השלטון המקומי, ששותפה של השלטון המקומי בעולם הזה. אז אנחנו רוצים להתמקד, רוצים רשות שמתמקדת במענה לצרכים ולתושבים שלה, אנחנו רוצים שהיא פועלת בשיתוף פעולה, שהיא פתוחה, שהיא שקופה, ושמצאה את ההזדמנות והחידושים. ועשינו לא מעט מהלכים במהלך הזה. בעצם אנחנו עובדים ב3 צירים מרכזיים, שתכף אני אפרט על כל אחד מהם. כל אחד מהם הוא עולם ומלואו, ובכל אחד יש מלא מה לעשות, ואנחנו משתדלים לעבוד באופן מקביל, כי אנחנו מבינים שאי אפשר לטפל בציר אחד בלי לטפל בצירים האחרים. אז אנחנו גם בונים יכולות ומעצמים את הרשויות, אנחנו גם נותנים תמיכות ומכוונים, לא מעט כסף, וכמובן אנחנו גם מעודדים חדשנות, כי בסוף אנחנו רוצים חדשנות. אני אגיד שבשנתיים-3 האחרונות, ככה מ-17 שהתחלנו ועד סוף 19, אנחנו נשקיע 250 מיליון שקל בשלטון המקומי. 250 מיליון שקל, זה סכום, כמו שאומר, אנשים אומרים פסיכי היום, זה פסיכי. טוב, אז נתחיל מככה. התחלנו להבין שאחד הדברים הכי חשובים זה הון אנושי. הון אנושי דיגיטלי. אפשר לזרוק כמה כסף שנרצה על הרשויות, אם לא יש שם אנשים שיודעים להוביל מהפכה, זה לא יעזור. הקמנו תוכנית מובילים דיגיטליים. ראיתי בדרך שעליתי לבמה כמה נציגים טובים ממובילים דיגיטליים. אנחנו מברכים את זה. היו 2 מחזורים כבר, זו תוכנית של שנה, שמביאים מנכ״ל והנבחרת שלו מכל רשות, כ-15 רשויות. פלוס נציגים מהשלטון המרכזי קצת ומהמגזר השלישי, תוכנית מדהימה שמלמדת ומכשירה מנהיגים על איך מובילים שלטון, איך מובילים שינוי בעידן דיגיטלי, איך עושים מהפכה ברשות שלכם. הכל הקורא למחזור הבא יצא השבוע, ורשויות שעוד לא השתתפו בתוכנית מובילים דיגיטליים, אנחנו מזמינים אותם בחום, אני מניחה שזה יצא מחר, ואם לא מחר אז ביום ראשון, כל קורא למובילים דיגיטליים מוניציפליים, אנא יירשמו, זו הזדמנות מדהימה, ומי שיש פה בקהל, ראיתי את שירלי ונציגות אסמה ונציגות אחרות, אתם מוזמנים לשמוע גם מהם, וגם חלקם יהיו בפאנל אחר כך, אנא יירשמו. במקביל גם עשינו תוכנית של מיצים דיגיטליים לדרגי ביניים, ביחד עם מפעם עמק ישראל ומשרד הפנים. וכמו שאמרנו, הלאה. דוגמאות הפרויקטים שהוא פה במסגרת התוכנית. זאת אומרת, התוכנית היא לא רק תוכנית הכשרה, גם יש בה פרויקטים. חלק מכירים את האוטובוס של השירותים הדיגיטליים של חבר מודיעין, עמדות חכמות שהוקמו בבני ברק, GIS אשכולי באשכול נגב ומזרחי, יש עוד הרבה דוגמאות, זה רק דוגמאות ראשוניות, אבל לא רק שבאים לתוכנית ולומדים לעשות, גם מגבשים ביחד פרויקט אסטרטגי לרשות או לאשכול, וגם מיישמים אותו וגם מקבלים תקציב ליישם אותו.
ציר פער אחר זה שיתוף במידע ידע. זה אחד הדברים שאנחנו הכי גאים בו. דרור מרגלית, הסגן שלי שנמצא פה בעולם, זה הבייבי שלו. בעצם הבנו שצריך להתחיל לשתף ידע, כי שתי רשויות שנמצאות 10 קילומטר אחד מהשני, עושות את אותו פרויקט, ממציאות אותו מחדש, מתנסות ומתגלחות מחדש, בלי שיתוף פעולה. לא הגיוני. הקמנו את 265, שהמספר הוא סוד, למה בחרנו לקרוא לזה 265, אבל הרעיון הוא שאנחנו בעצם רוצים להקים קהילת ידע ושיתוף מידע גדולה בין הרשויות. בסוף כולכם מתמודדים עם אותם אתגרים. אז יש ל-265 שלושה מרכיבים מרכזיים, יש לנו קבוצת פייסבוק סגורה לרשויות מקומיות שבהם אפשר להתייעץ, היא פעילה מאוד, על מה עושים, איך עושים, מי עשה כבר פרויקט, מי מכם שהוא ברשויות מקומית ולא חבר בקבוצת הפייסבוק, אנא הצטרפו, זה מאוד מעניין ויש שם המון מענה לשאלות. יש לנו פורטל ביחד עם, כמובן כל הפעילות ביחד עם משרד הפנים, עם פעם מקם ישראל, פורטל שבו יש סקירות מקצועיות, אני רוצה עכשיו לעשות GIS, מה אני צריך לחשוב עליו, מה אני לא צריך לחשוב עליו, טמפלטים למכרזים, דוגמאות לפרויקטים מוצלחים, כל המידע שאני צריך, מה שאנחנו קוראים התנך של שלטון המקומי, התנך של הרשויות המקומיות, נמצא שם, להיכנס. והדבר השלישי, שיש לנו גם מפגשי ידע אצלנו בישראל דיגיטלית, שאנחנו עושים אחת לחודש על נושאים מסוימים, בקיצור, גם מפגשים פיזיים וגם וירטואליים וגם קבוצת פייסבוק וגם קהילה, וזה מדהים, וזה מאפשר לכם לשתף פעולה ולשתף ידע, כי בסוף הידע נמצא, קיים, פשוט מבוזר, אנחנו רוצים לרכז אותו, אנחנו לא צריכים להמציא את הכל מחדש, הכל קיים. זה אתר 265, ככה הוא נראה, ואפשר להיכנס וללמוד הרבה. בעולם של תמיכות, סיוע ותקצוב, בסוף גם צריך משאבים, אנחנו מבינים שהרשויות, לפחות חלקם, צריכות את העזרה והסיוע של הממשלה בהקשר הזה. הוצאנו עד היום שני קולות קוראים מאוד משמעותיים. ב-2017, קול קורא ראשוני שנקרא פלטפורמות בסיסיות, אנחנו קוראים, הגדרנו מה כל רשות ב-2017 לא יכול להיות שלא יהיה לה, אתר אינטרנט, דף, פייסבוק, מוקד תושבים, GIS בסיסי, הגישו 231 רשויות, כל הרשויות שהגיעו קיבלו, והיום הם מיישמות את זה וביישום. השלב הבא, אמרנו, אוקיי, בסיסי זה מצוין, השארנו קו, תנאי הכרחי אך לא מספק, השלב הבא, מיזמים דיגיטליים. עשינו תהליך שיתוף ציבור מאוד אינטנסיבי והתייעצויות עם כל הרשויות, להבין מה הם רוצים, מה חשוב להם, מה האתגרים שלהם. זיהינו 13 מיזמים שהכי, הרשויות סימנו אותם כזה מה שהם צריכים סיוע, תאורה חכמה, שליטה ובקרה, מרכזי ווילרן, GIS, CRM, 13 מיזמים, הוצאנו קול קורא נוסף, היינו בטוחים, אנחנו נראים את הסיפור הזה, זה היה, ההגשה הייתה שבועיים אחרי הבחירות, 15 בנובמבר, אני הייתי בטוחה שיהיו 50 מיזמים. אמרתי, אנשים עסוקים, בחירות, מנכ"לים מתחלפים, אין רוחב פס, אין עניין, 50 מיזמים, חלק אמרו על 70, האופטימיים ביותר אמרו על 100, הגיעו 213 בקשות למסלול א', הפתעה. זה רק אומר שזה כל כך חשוב הנושא הזה, וכמו שאנחנו יודעים, לא תמיד, כל קורא זה לא הדבר הכי נוח לענות לו, אנחנו מבינים את זה, אנחנו יודעים שרשויות זה לא הדבר שהם הכי אוהבים, אבל העובדה היא שבתקופת בחירות 213 רשויות ענו למסלול א', שזה מסלול של רשויות בודדות, ולאחריו היה מסלול ב' של שיתופי פעולה בין רשויות, שהגישו 50 בקשות לזה. זאת אומרת, 50 רשויות חברו עם עוד רשויות אחרות, בין 2-3 רשויות, להגיש ביחד פרויקט דיגיטלי. זה א', מהפכה מדהימה, כי באמת הדיגיטציה יכולה לייצר שיתופי פעולה בין רשויות. אותו פתרון יכול להתאים לכמה רשויות, גם אם קרובות גיאוגרפית וגם אם לא, אבל העניין והרעב והצורך העצום של הרשויות המקומיות, היה כל כך ברור בכל הקורא הזה, כי למרות כל האתגרים והטיימינג הלא מוצלח ובחירות וכל הדברים האלה, הגישו ככה ברשויות, אנחנו גאים ושמחים, בקשות בכ-150 מיליון שקל. אנחנו בימים אלה מנסים להתגבר על העומס הגדול ולאשר את הבקשות כמה שיותר מהר, כדי שתוכלו להתחיל ליישם. הצלחה מדהימה ומאוד מרגשת מבחינתנו, ואנחנו מקווים ששילוב של שני הקולות קוראים האלה והתמיכות הרחבות האלה, גם הבסיסי וגם המתקדם, וגם שיתופי פעולה בין הרשויות, יקפיץ קדימה את כל הרשויות לעידן הדיגיטלי, וזאת תהיה התחלה מצוינת. אני מסיימת, תכף. אז זה המיזמים שאמרנו, 13 מיזמים, את חלקם הזכרתי, אז אני אדלג, סימנו לי כבר שנגמר לי הזמן, אמרנו תורה חכמה, ניהול פרויקטים, הגישו במגוון פרויקטים. והדבר האחרון זה עידוד חדשנות,
אנחנו עושים שלושה דברים מרכזיים, יש לנו קהילת סיטיזום, קהילה גדולה, קהילת חדשנות, אנחנו עושים ביחד עם מרכז פרס ועתידים ועיריית תל אביב ואוניברסיטת תל אביב, ומקווה שלא שכחתי אף אחד חשוב, ואם כן, סליחה, מפגשים, תירשמו לקהילה, המון פעילויות ומפגשים ודברים שקורים בין סטארט-אפים ויזמים ורשויות ורגולטורים ואקדמיה, הכל ביחד כדי לייצר אקוסיסטם מאוד מוצלח של חדשנות בעולם של ערים חכמות. אנחנו תומכים בחברות הזנק, ופה אני רוצה להגיד, יש לנו קול קורא חדש, יצא ביחד עם רשות החדשנות השבוע, לפיילוטים ברשויות מקומיות. המשמעות היא שסטארט-אפ שיש לו רעיון חדשני שהוא רוצה לקדם, חובר לרשות מקומית, וביחד מגישים לקול הקורא שלנו ברשות החדשנות. זה נמצא גם באתר של רשות החדשנות וגם בפייסבוק שלנו, ובררתי עוד לא באתר שלנו, אבל יהיה באתר שלנו החל ממחר. ובעצם חוברים סטארט-אפ ורשות לפיילוט שהסטארט-אפ יכול לעשות בתוך הרשות. זאת אומרת, החברה מקבלת תמיכה עבור פיילוט שעושה ברשות, וכך החברה נהנית מתמיכה ומכסף, הרשות נהנית מפיילוט שנעשה אצלה ללא עלות, החברה מקבלת הזדמנות לעשות בטא סייט או התנסות, זאת אומרת זה ווין ווין לכולם, וווין לכולנו כי אנחנו מתקדמים. אנא הגישו, מי שלא ראה ולא שמע, אנחנו נפיץ את זה, אנא הגישו, אם יש לכם חברה או רשות ורוצים, חברו ביחד, הזדמנות מדהימה, וככה מודדים חדשנות, אז גם תומכים בקהילה וגם עושים פיילוטים וגם עוברים תומכים בחברות סטארט-אפ בתחום, והכל ביחד כדי לייצר פה מספיק אקוסיסטם כדי שהרשויות יוכלו ליהנות מהשפע הזה. אז נגמר לי הזמן, אנחנו עושים עוד המון דברים עם האשכולות האזוריים הקודמים והאשכולות החדשים ועם חיפה ועם באר שבע, אבל על קצה המזלג אנחנו מאמינים שצריך לעשות ולתמוך בשלטון המקומי ולעזור לו להגיע לעידן הדיגיטלי. אנחנו פה בשבילכם, צוות שלי, דרור ויובל, עובדים יום ולילה, מכירים לדעתי כל אחד מהרשויות. א', זה הזמן להגיד תודה לכם, וב', תפנו אלינו, אנחנו רוצים לשתף פעולה, אנחנו רוצים להפוך את ישראל לדיגיטלית, שלטון מקומי תחילה. תודה רבה והמשך יום נעים.